סוודיקה! מכירים את ההרגשה שאתם מזמינים אוכל בתאילנד והם מביאים לכם את המנה הלא נכונה? זה קורה פה הרבה. בסרטון הזה אני רוצה לשתף אתכם בכמה מנות שאתם יכולים להזמין בקלות בתאילנד. אז יאללה, סוודיקה! מי שלא מכיר אותי, אני יריב מהוולוג המשפחתי, ופה תקבלו טיפים חינם על תאילנד, מטיולים שלנו בעולם ומחיינו האישיים. אז בבקשה תירשמו עכשיו לערוץ שלנו. בסרטון אנחנו נדבר על מעדנים תאילנדים, ועד סוף הוידאו הזה אתם תכירו 10 מנות ותוכלו להזמין בקלות. אז ככה, ישנן אפשרויות רבות לבחירה, אבל אם אתם מתכוונים להישאר בתאילנד במשך תקופה, רצוי שתבחרו מנות שאהובות עליכם. היום אני אחשוף את המנות האהובות עליי, אז תצפו בוידאו, ואם אתם אוהבים את האיכות ואת התכנים שאתם מקבלים פה, בבקשה תירשמו, זה חשוב, כל שבוע טיפים חינם. אז ככה, מבחינת המזון, זה כמובן איכות המזון שאנחנו אוכלים מתארת וחשובה לדרך החיים שלנו. בתאילנד יש איכות מזון טובה מאוד. אז יאללה, בואו נתחיל בעצם מהבחירה הראשונה שלי, זה קלואי רוטי. קלואי רוטי הוא רך מבפנים ופריך מבחוץ, שילוב של ביצים, בננה, לפעמים חמאת בוטנים, תירס או מנגו, מאוד מאוד טעים, אפשר עם דבש, שוקולד או חלב מרוכז. רוצים ללמוד איך להכין את המתכון הזה? פה צירפתי לכם וידאו שנקרין מסבירה איך להכין. אז הבחירה השנייה היא פין מו, זה אמנם אורז דביק עם חתיכות בשר של בשר לבן, כמובן זה לא כשר, ולכן רצוי להזמין את זה, זה ממש ממליץ לכם לאכול את זה ישירות על השיפוט, ככה נשיכות קטנות עם האורז הדביק. זה מופינג. מתכון השלישי ברשימה שלי, נמפון למאי פן. רוב האנשים שמגיעים לתאילנד מכירים את זה בשם שייק, זה שילוב של כל מיני פירוטרופים, מעולה ומרענן. המנה הרביעית היא קאו ניו ממואן, ידוע גם בשם אורז דביק עם מנגו, שילוב של אורז דביק עם חלב קוקוס, סוכר עם מנגו בשל, ווריאציות מסוימות גם כוללות את הקרם קוקוס. האפשרות החמישית ברשימה זה שיפודי גריל סטה. אני, זו המנה המאוד אהובה עליי, עוף צהבב כזה עם רוטב בוטנים, רוטב סויה או רוטב תמרים, מוגש לעתים קרובות גם עם שום, מאוד מאוד טעים עם רוטב תמרים בי. האפשרות השישית היא קנום קרוק. קנום קרוק זה כמו פנקקס קוקוס תאילנדי, קינוח מחלב קוקוס וקמח אורז, המתכון הזה מתוק ומתקתק. הם מוגשים גם רגיל או עם בצל קצוץ וטחון, גזר, בטטה ותפוחי אדמה, מאוד מאוד מומלץ. המנה השביעית, סנקיה פקטונג, זה פודינג תאילנדי בתוך דלעת, מאוד מאוד טעים, גודל של כדורגל כזה קטן, עם קרם קוקוס לפעמים וממש מומלץ, מנה צמחונית. המנה השמינית, קנום בואן, זה נקרא גם קרפ תאילנדי פריך, חטיף רחוב תאילנדי מתוק, הוא פריך ובו קרם קוקוס וחלמון ביצה זהוב ומתוק, ממש ממש טעים. המנה התשיעית, קלואי קק, בננה מטוגנת בסגנון תאילנדי, חטיף מאוד פופולרי פה בתאילנד, מטוגן עד שהוא חום זהוב, לפני הטיגון חותכים את זה לפרוסות בננה עם קוקוס, קמח ואורס, פריך בחוץ ורח מבפנים. מנה עשירית, ברביקיו תאילנדי, חתיכות של בשר או בשר לבן או בשר בקר על הגריל ושיפודים, על השיפוט עם עגבניות שרי, בצל, פלפל ירוק ולפעמים גם אננס. אז זהו, זאת הרשימה, אומנם היא קצרה, ואם יש לכם שאלות יש לי עוד מלא להמליץ לכם. הרשימה היא ענקית, אבל צמצמתי אותה. אני מאוד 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 אוהב את המעדנים האלו, בעיקר את המנות הצמחוניות. אם אתם אוהבים, בבקשה תרשמו לנו מנות נוספות שאתם אוהבים ואתם רוצים להמליץ. ואם אתם אוהבים את התכנים, בבקשה תירשמו עכשיו, זה עוזר לנו, ונתראה בשבוע הבא. יאללה, סוודיקה!